טוב לכולם. קודם אני רוצה אז עסקו באחדים על אלה שלא נתנו לדעת על אחידות הכתבים בין מקובלי ליטא במאות ה-18 ועד ראשית המאה ה-20. גם לא שמו לב למרכזיות של הגאון מוילנה בתוך האסכולה הזו. גרשון שלום היה הראשון בין החוקרים לדבר על מקובלי ליטא כיחידה אחת. ואני צילמת לכם איזשהו טקסט שנמצא אצלכם, כפי שהוא כתב בספרו. At this time, many Kabbalists came in particularly from Lithuania. In the 18th century, the foremost Lithuanian Kabbalists were Aryaleib Epstein of Grodno, Rabbi Leo the Gaon of Vilna, whose approach set the pattern for most 19th century Lithuanian Kabbalists. Especially notable among the last were Yitzhak Isaac Chaver Wildman and Shlomo Eliashov. זאת אומרת, שלום טען שבעצם מקובלים שבאו מליטא התוו איזשהו סללו דרך לקבלה במאה ה-19 להרבה מהמקובלים, ובזה הוא סיים את דברו הרבה יותר מזה הוא לא כתב. אולי בשני מקומות הוא כותב את הדברים האלה. היית חושב, אם אתה כותב ככה, אז תגיד מה עשו ומה השפיעו, אחד שהוא חקר כל כך הרבה, מדוע אין לו מה להגיד פתאום על מקובלי ליטא. בועז הוס אמר על כך שבאופן כללי שלום, כלומר גרשום שלום, תפס את ההתפתחות הדיאלקטית של הקבלה כמובילה מן הקבלה הלוריאנית לשבתאות, לחסידות ולחילון. זאת אומרת, לפי הוס, הסיבה של גרשון שלום לא דיבר על קבלת ליטא, כי זה לא הסתדר לו בתיאוריה. אז בעצם התיאוריה לפי הוס עולה ככה. יש קבלה לוריאנית, יש שבתאות, יש חסידות, יש חילוניות, יש השכלה ויש ציונות. אז איפה מכניסים אנשים כמו יצחק חבר ורב שלום אליושי, וזה לא כל כך מסתדר. על פי תפיסה זו, כל זרם קבלי שאינו שייך למסלול הדיאלקטי הזה, ובכללו הקבלה ליטאית נדחק לשולי הנרטיב על תודות הקבלה. ואומנם צריך לומר גם ששלום כתב לחסידות The Last Phase, שזה תורגם לדעתי בטעות כהתקופה האחרונה. סליחה, הוא לא כתב, סליחה, הוא כתב The Latest Phase. על החסידות הוא כתב The Latest Phase. זאת אומרת, מה שקורה לאחרונה. אבל תרגמו את זה, התקופה האחרונה של הקבלה. מזה, לדעתי, הרבה אנשים טעו, ואמרו שלום שהוא סתם את הגולל על תולדות הקבלה בחסידות. אני לא חושב שזאת הייתה בכלל המטרה שלו כשהוא כתב The Latest Phase ב-Mr. Coltrane's. צריך לקחת את זה בחבר, לדעתי, נעשה פה איזשהו טעות בתרגום לעברית בעניין הזה. במשך השנים כתבו חוקרים אחדים על קבלת ליטא. ורבלובסקי עמד על הדמיון שביחס לתורת הקבלה בין המחנה החסידי למתנגדי. בסוף השם ספר שלו, יוסף קארו, יש לו איזשהו תוספת, איזה אפנדקס, שאומר, אל תחשבו שהמתנגדים היו נגד הקבלה והחסידים היו בעד, זה לא נכון, מי שזוכר את הפנדקס המפורסם של רבלובסקי בסוף ספרו. גם תמר רוס עמדה לדמיון שבין קבלת רב חיים ולוז'ן ובין קבלת רב שניאור זלמן מיליאדי, זאת אומרת, על אף הוויכוח, אמר, איך אומר נדלר, החברתי יותר בין המתנגדים לחסידים, דווקא בנושאים הקבליים היו הרבה דברים משותפים. מרדכי פכטר היה הראשון לעקוב אחרי הפירוש הצמצום מאז רמח"ל דרך מקובלי ליטא, במיוחד הגר"א, חיים ולוז'ן, רב יצחק חבר, רב שלום אליושיב. וגם תשבי דיבר על השפעתם של ספרי רמח"ל על מקובלי ליטא. משה הידל נגע בסוגיית היחס בין הקבלה המתנגדית לתורת הארי, על יחסו של רב חיים ולוז'ן לכוונת התפילה. בנוסף הוא כתב על השפעת תורתו של אברהם אבולעפיה על קבלת מנחם מנדל משקלוב. אלן בריל ויוסף אביבי עמדו על המיוחד של תורת הקבלה של הגר"א. יהודה ליבס כתב על הכתבים השבתאיים שידועים לגר"א ולרב מנחם מנדל משקלוב. שאול מגיד כתוב על ספר נפש החיים של חיים ולוז'ן. אני כתבתי על תורת הקבלה של הגר"א, המקורו של הגר"א ותלמידיו אצל רמח"ל. היחס הגר"א וחיים ולוז'ן לסוגיית השפעת הקבלה ופסיקת ההלכה, וכמובן על קבלת ליטא כזרם עצמאי בתולדות הקבלה. בעשור האחרון כתבו כמה חוקרים צעירים מאמרים גם כן בקבלת ליטא, אסתי אייזנמן על מבנה הנפש החיים, אליעזר באומגרטן, יחס הגר"א לתורת הארי על מבנה הנפש החיים, על קבלת רב נפתלי הרצל לוי, על מנחם מנדל משקלוב,
אלחנן שילו כתב על יצחק אייזק חובר, על יחס בין הרב קוק לתורת ארי, רון וקס כתב על קבלת רב שלמה אליושיב, שרון פלייטו כתבה על תפיסת המתנגדים מול תפיסת החסידים, וגם בכנס הנוכחי יש לנו כמה חוקרים צעירים שעוסקים בתחום הזה. אז התחום קיים, חי וקיים, גם אם רוצים להתעלם ממנו. עכשיו, תסתכלו בבקשה עוד פעם בדפים שלכם. במאמר שכתבתי על קבלת ליטא כזרם עצמאי בקבלה, אני הנתתי לזה 10 אבחונים של קבלת ליטא. אני לא אחזור עליהם עכשיו, אני רק אקרא אותם באופן כללי. הענקת לגיטימות ליראת כתבי הארי כמשל, פרשנות משל הארי בכיוון ההיסטוריוזופי, מושגים מסוימים מתורת הארי שקיבלו פרשנות אחידה, שימוש רחב בכל מונחי הארי בפרטי פרטים, שימוש רחב בכל ספרות הקבלה ולא רק בכתבי הארי, יש הרבה למה להגיד על כל דבר, הצמדות לטקסט ולמושגי יסוד קבלי בדרך הפרשנות, גם אם לא בצורה בלעדית, עליונות הלכה בקביעת המעשה הרצוי, עליונותה של הקבלה על שיטה פילוסופית, הסתרת הקבלה כשיטת הרמב"ן, הסלידה מן ההתגלות המאוחרת, ובזה זה מאוד שוני מן החסידות. יש שני דברים שאני רוצה, אם כן, להדגיש מתוך הדברים הללו ואולי לחדש. הראשון, כשאנחנו מדברים על קבלת ליטא, יש קבלת ליטא גם לפני אלון מילון. ודאי שהיו מקובלים בליטא, והיו לא רק מקובלים בליטא, בזמן הגרא היו גם כן אלה שהם התפללו כנוסח הארי. לדוגמה, באותו כתב נגד החסידות שיצא בברוד, בכתב הראשון שיצא נגד החסידות, הם מדברים על כך שהיו אלה שהתפללו נוסח הארי, גם בברוד, נוסח ספרד, אלא שזה היה יחידי סגולה. זאת אומרת, בתוך מה שנקרא העולם הליטאי, היו קהילות של מתפללים נוסח הארי שקדמו לחסידות, כפי שהדבר ידוע. אז כתבתי בין מקובלי ליטא שאפשר למנות את הגר"א מווילנה, זה מקור 3, רב אריה לייב אפשטיין מרודנה, בעל הפרדס, רב אלכסנדר זיסקין, בעל נפש, ספר יסוד ושורש העבודה, אברהם בן הגר"א, מנחם מנדל משקלוב, חיים וולוז'ין, משה שלמה מטולצ'ין, יצחק אייזק חובר, יצחק כהנא איש ירושלים, רב שלמה אליושיב, הרב קוק, הרים חלב, רב נפתלי הרצלוי. אני גם אוסיף על זה רב פנחס הורוביץ, אבל שכתב את ספר הברית, רב שמעון צבי הורוביץ, ממייסדי ישיבת שער השמיים, שעליו ידובר היום, רב יעקב לייבליץ לוי, רב יוסף זונדור מסלנט, אריה לייב בן ידיד וליפקין מקרטינגה, בן אחיו של ישראל מסלנט, אולי יצחק ריבלין, דרשן הגאולה, ועוד אנשים. וכאן אני רוצה לומר, דבר שלא אמרתי במאמר הקודם. כל חכמי ליטא מאז הגר"א ועד לאמצע המאה ה-19 קראו בספרות הקבלה מכיוון שזאת הייתה חלק מן התורה. זאת אומרת, לדוגמה ברשימה הזאת אני לא שם את נגיד הנציב, נפתלי צבי יהודה ברלינר. מדוע? לא בגלל שהוא לא קרא בקבלה, אלא בגלל שהוא לא כתב. אוקיי? הרבה מחכמי ליטא קראו בקבלה כי זה התורה, וצריך ללמוד תורה. גם מהבריסקרים קראו. החפץ חיים קרא את ספר הזוהר. אבל זה לא אומר, זה לא הופך אותו לאחד שעוסק בקבלה. זאת אומרת, אני מבין שיש פה קווים בעניין הזה. אני מונה רק את אלה שעסקו בקבלה. זאת אומרת, או שכתבו בקבלה, או שהיו ידועים כמורים של קבלה. אחד מהשניים. לא כל מי שקרא בספר ספרות הארי או בספר הזוהר, אני מיד שם אותו ברשימה של מקובלי ליטא. זה נראה לי לא נכון לעשות. אלא כולם עסקו בקבלה ברמה של יכולת פרשנות. לכן נראה לי שיש לכלול בשיטת מקובלי ליטא לא כל מי שקרא אי פעם בכתבי הקבלה, אלא אלה שעסקו בקבלה בתור כותבים או פרשנים. לכן נראה לי שאין לכלול ברשימה הזו את מה שאמרתי לפני. גם לא כללתי את החפץ חיים, על אף שהחפץ חיים הרבה לצטט מספר הזוהר בפסקי ההלכה שלו במשנת ברורה, אולי יותר מכל פוסק אשכנזי אחר שקדם לו מאז רב יוסף קארו, שגם הוא הרבה לצטט מספר הזוהר. כמו כן, התלבטתי אם לכלול את רב אלכסנדר זיסקין, מחבר ספר שורש יסוד העבודה, אף על פי שהוא הכיר את הגר"א, אבל הוא לא מתלמידיו. ולדעתי, בקבלת ליטא, אנחנו מדברים על זרם שהגר"א עומד
כפטרון, כאיש ההשראה של הזרם הזה. וכולם מזכירים אותו. גם שהם חולקים עליו הם מזכירים אותו. אז יש פה אסכולה מיוחדת בתוך ליטא, שכל מי שעסק בקבלה בליטא לאחר הגר"א, ראה בו מקור השראה. לכן יש לומר כאן, שמדבר כאן באסכולה, שאם שורשיו ההגותיים אפשר למצוא עוד בכתפי הרמח"ל, הפטרון האמיתי הוא הגאון מווילנה. לכן יש לומר, כמו שהבעל שם טוב, הוא מקור ההשראה של ההגות החסידית, בפרשנות שלה, גם אם חלקו עליו בדברים מסוימים, וגם אם אין הרבה כתבים ממנו, שצריך לסמוך על התלמידים, בפרשנות של תורת הקבלה מנפש האדם, כן האסכולה שמקובלי ליטא רואה בקבלה, בגר"א מווילנה מקור השראה. אז יש פה שתי אסכולות שעומדות זו מזו, כמו הבעל שם טוב עומד בראשית הפירמידה של האסכולה החסידית, ואפשר באמת להתווכח כמה הוא עומד בראשית הפירמידה הזאת, כי יש לנו מעט מאוד מהבעל שם טוב, חוץ מכתר שם טוב, ודברים מתוך תלמידיו, והגר"א מווילנה בוודאי עומד בראש הפירמידה, ולפחות אצל הגר"א מווילנה יש 54 ספרים. אז אנחנו יודעים, גם אם זה בא דרך התלמידים, יודעים מה שהוא כתב. אוקיי, זה דבר ראשון שמור רציתי לומר, העניין הזה של הגר"א מווילנה שהוא עומד בראש שיטה, בראש אסכולה. דבר שני, מה בין חסידות ליטא לבין, סליחה, בין החסידים באופן כללי לבין מקובלי ליטא ביחס לתורת הארי? צריך לומר אולי מילה אחת פה. מי שמכיר את עולם הקבלה יודע שכשהארי נכנס לעולם זה היה המהפכה של קופרניקוס. כמו שקופרניקוס שינה את פני העולם מאז השיטה התלמאית של תפיסת האסטרונומיה ושינה את הכיוון, כן כתבי הארי משנים את פני הקבלה עד כדי כך שאנשים כמו החידה, הרשע, שבן איש חי, יגידו שאסור לקרוא בכתבי הקבלה שלפני הארי, וגם חיים ויטל בעצמו אומר שלא כדאי, אפשר לסכם את כולם בקונטרס אחד. זאת אומרת, יש כאן שינוי תודעתי מהפכני שקורה מזמן הארי והלאה. ולכן היחס בין חכמי ליטא לארי, כמו היחס של החסידות לארי, זו בעצם שאלה ממש מרכזית. באומגרטן ואביב עמדו על ההבדל שבין הגר"א מווילנה לשנר זלמן מלאדי ביחסם לכתבי הארי. עוד בסוף המאה ה-19 טען רב שלמה אלישיב כי הגר"א חלוק על הארי בכמה וכמה נושאים. באומגרטן ניסה להסביר את העניין בכך שהגר"א ראה בארי פרשן של הזוהר, ולכן אם פרשן מותר לחלוק, ואילו רב שנר זלמן מלאדי ראה בארי הוגה שכתב רוח הקודש שאין רשות לחלוק עליו. ואומנם, כבר באומגרטן כתב כי הגר"א ראה בארי מי שזכה לרוח הקודש. הרי גם הגר"א טען שהארי זכה לרוח הקודש. אז זה יפה מאוד ששנר זלמן מלאדי אומר שאני יודע בבירור שהגר"א מווילנה לא האמין שהארי קיבל את דבריו לרוח הקודש, אלא שהוא טעה. באמת הגר"א חשב שהארי קיבל את דבריו ברוח הקודש, אז מדוע הוא חולק עליו? כן, אז מה שטען הרש"ז, שטען שאין הגר"א רואה בכתבי הארי דברים שנאמרו בגילוי אליהו, רק בעיני הגר"א אין זה מעניק לו, זה לא נכון, הוא כן ראה את הדברים בגילוי אליהו, רק שבעיני הגר"א, מי שקיבל גילוי אליהו זה לא מעניק לו סמכות. אליהו הנביא, הוא לא פוסק. בעיני הגר"א התגלות המאוחרת איננה מעניקה סמכות, כמו שאין פוסקים הלכה, לא מבת קול ולא מן ההתגלות, אפילו לא מדברי הנביאים, אלא מנבואת משה רבינו בלבד, שזה הטקסט של החומש. כמו כן, אין להתגלות המאוחרת סמכות מיוחדת, אלא סיוע לאדם לדברים, להבין דברים מתוך התורה באופן אישי. כידוע חיים וולוז'ין אומר שהגר"א עוד ניסה להרחיק את המגידים. זאת אומרת, הוא היה נגד ההתגלות המאוחרת. לכן גם אם הוא ראה בארי פרשן שזכה, פרשן מרכזי של הזוהר, ושקבלתו הייתה קבלה המרכזית, ועוד הייתה בהשראה של גילוי אליהו, גם הגר"א ממשיך פרשנות זו ומותר לו לחלוק על הארי. זאת אומרת, יש פה תפיסה אחרת לחלוטין. רש"ז לא הבין איך הגר"א חולק על הארי, אז הוא חשב, הגר"א חשב שהארי לא זכה לגילוי אליהו. זה לא נכון, אלא שהגר"א חושב שגם מי שזוכה לגילוי אליהו, זה לא אומר שאי אפשר לחלוק עליו. כי לא סומכים על הסמכות המאוחרת. יש גם נושא נוסף שחשוב לדון בו, בעבר יחסם של הגר"א ובעל התניא. לדמותו של הארי והיחס של החסידות ללימוד כתבי הארי. יש הבדל גישה ביניהם. אני אנסה לקרוא לכם מתוך הטקסט שזה ילך יותר מהר. תסתכלו בבקשה 4. אני אנסה לעשות את זה בקצרה.
הגאון מוסף בקצות החודשן, שאל את הרבי מזידיצ'ו, מה יום יומיים שמיום שנתגלה על בעל שם טוב, רבו החסידים המחזיקים בו? הלא בעל שם טוב גם הוא התחזק על שורשי יוסי דברי הארי, ולא מצאתי כזאת אחרי הארי, שתהיה כוח מיוחדת דבקים בו. מה זה חידש הבעל שם טוב בשורש החסידות, עד שהמשיך אחריו עדה גדולה וכיתות בכל עיר? השיב לו, רבינו הארי בא לפרסם את אשר הלימו את הרשב"י וחבריו. אבל כל דבריו של הארי הם עניינים של האורות העליונים. והבעל שם טוב גילה את האלוהות גם בעולם השפל הזה, בכל פרט באדם התחתון. זאת אומרת, כבר מעידים ראשוני החסידות, תורת הבעל שם טוב היא באה להסביר את תורת הארי כמשל, שהנמשל שלו הוא בנפש האדם. אם תרצו, פסיכולוגיה אלוהית. החסידות, האדם עומד במרכז, האדם אם כן, נפש האדם לכל הרבדים, לכל נבחי הנפש, זה בעצם למה שהתכוון הארי, כל מה שכתב הארי בכל דבריו, צריך לפרש את זה בנבחי נפש האדם. חמש, יעקב יוסף מפולנה, קיבלתי ממורי, כי יש 10 ספירות באדם שנקרא עולם קטן, וכולי וכולי. שש, רב הלל מפריש, דרך הבעל שם טוב המגיד שהמשיכו בחינת התגלות אור אין סוף בריבוי אופני גילוי מבחינת מבשרי יחזו אלוהה, שהוא מחיות הנפש והגוף. זאת אומרת, תורת הבעל שם טוב באה ללמד, וזה דברים שקשה להגיד לכל ברגל אחד, אבל אם דברי הארי הם כמשל, וכך מחזיקים גם מקובלי ליטא וגם תורת החסידות, אז אצל החסידות הנמשל הוא בנפש האדם. עד כדי כך שבמקור שבע אפשר להבין, וגם כן תמר רוס התלבטה בעניין הזה, האם אולי התפיסה החסידית היא א-קוסמית? אולי כל מה שקיים זה רק האדם ואין בכלל עולם? כי הרי אם מפרשים את הכל באדם, אז מה יש בתוך המציאות? יש את האדם מול האלוהים. אם יש עולם, היה לי פעם חבר שלמדתי בישיבת מרכז הרב לפני שנים רבות, יצא לברסלב, פגש את זה בחודשיק ברסלב. אז אומר לו, תגיד לי, למה אתם ביום עצמאות לא אומרים הלל? אומר לו, למה אני לא אומר הלל ביום עצמאות? תשאל אותי אם בכלל יש עולם. אנחנו בכלל סוברים שאין עולם, אתה שואל אותי על יום עצמאות. זאת אומרת, יש פה תפיסה אולי הקוסמית, כמו שאומר הרש"ז, כל נברא בישו באמת לעין ואפס ממש לגבי כוח הפועל. ואילו היה ניתן לעין לראות, היינו רואים שכל העולם הוא כמו קודם ששת ימים ראשית ממש. אם כן, אפס בלעדו באמת. זאת אומרת, התפיסה החסידית שהעולם, בין הוא קיים באופן אונטי או לא, ויש כאלה שטוענים שלפי חסידות, אין קיום אונטית לעולם, אין ממשות לעולם, רק לנפש האדם ולאלוהים, זו תפיסה מסוימת שמפרשת את כל קבלת הארי בתוך נפש האדם. לעומת זה בשמונה אתם רואים חיים ולוז'ן, הגוף יש לו מציאות בפני עצמו, אינו מתבטל למציאותו גם בצאת הנשמה ממנו. בגלל שיש פה שתי תפיסות, התפיסה של החסידות שפרשה את משל הארי בנפש האדם, ואת התפיסה של מקובלי ליטא, כפי שכתבתי בספרי עולם נסתר ממתי הזמן, על תורת הגאולה של הגר"א, שפרשה את תורת החסידות בהנהגות ההיסטוריות, מה שאני קורא לזה היסטוריוזופיה, כלומר פילוסופיה של ההיסטוריה, מקובלי ליטא בעיקר עסקו בהנהגות האל בהיסטוריה, כמו רמח"ל, קצת בכיוונים שונים, אבל בהשפעת רמח"ל, תורת הארי קודם כל באה ללמד את האדם את השפעת האלוהות בהיסטוריה, איך האל מנהיג את העולם. אחרי שכבר כתבו את הדברים הללו, אחרי שאדם יש לו פרשות הנמשל, איך הוא מסתכל כבר על כתבי הארי? אם אני טוען שכתבי הארי הם משל, ואני עכשיו חידשתי שיש נמשל, נגיד שאני שניאור זלמן מלאדי ואני חושב שהנמשל הוא בנפש האדם, או נגיד שאני גאון מווילנה ואני חושב שהנמשל הוא בתורת הנהגת אלוהית את ההיסטוריה, מה אני עושה עכשיו עם כתבי הארי? האם אני אומר לאנשים, בואו עכשיו תקראו את כתבי הארי ותדעו שזה היה הנמשל לפי איך שאני פירשתי, או אני אומר להם, אל תקראו בכתבי הארי כי אני כבר פירשתי את הנמשל, אתם לא צריכים יותר. אתם זוכרים את הביקורת שהיה משנה תורה של הרמב״ם? שהרמב״ם אמר, כבר לא צריך לקרוא בתלמוד לפני הוא קיבל את ההלכה מהספר שלי, מה עשו לו חכמי פרובנס וזה, ורצו לשרוף לו את הספר רק שהצרפתים עושים לו את העבודה? זאת אומרת, משהו כזה קורה עכשיו, אומנם לא בחריפות כזאת, מה עושים עם כתבי הארי? אנחנו, אנשי החסידות,
פירשנו כתבי הארי כמשל נפש האדם. האם נגיד לתלמידים עכשיו לקרוא את כתבי הארי? כן או לא? אולי יפרשו את זה אחרת? אני עכשיו במקום 9. דובר במזריץ', פעם אחת היה הרב מוכיח לאחד על מה שדרש קבלה ברבים. אוקיי? מישהו הוכיח דרשן חסידי על זה שהוא דרש קבלה ברבים. לא ידעתם את זה שמוכיחים דרשנים חסידיים. השיב לו האיש, מפני מה דורש כבודו קבלה ברבים? השיב לו הרב, אני לומד את העולם שיבינו השומעים שבעולם הזה ובאדם גם כן כל הדברים הנאמרים בעץ חיים של הארי, לא שאני נותן להבין את הרוחני כמו שכתוב בפשט העץ חיים, אבל מה דורש את כל הדברים ככתבם בעץ חיים? אם כן, אתה עושה מרוחניות גשמיות. זאת אומרת, מה שקורה פה, היה דרשן, הוא דרש בכתבי הארי, דרשן חסידי. הוא אמר, הנה כתבי הארי, וכך אנחנו מפרשים את זה בחסידות. אמרו לו, אל תגיד ככה, אסור לך לדרוש בכתבי הארי, תדרוש רק במה שאומרים החסידות. לא לדרוש בכתבי הארי. עידו כותב, בחסידות, התיאוזופיה נחשבת נושא קשה מדי ללמוד ולביצוע על ידי ההמון, או שנחשב מבחינה תיאולוגית, המילה זה המון. 11. From its beginning, Hasidism has practically rejected the Lurdianic theurgic technique of Kavanot in favor of more mystical form of prayer. זאת אומרת, מה שקורה בפועל, וזה צריך להגיד, תלך היום לישיבה של חב"ד, תיקח ספר של הארי עץ חיים, תשב שם בבית המדרש, תוך 10 דקות מעיפים אותך משם. אסור לקרוא כתבי הארי בישיבה החסידית. לא רק היום, גם במאה ה-18 וגם במאה ה-19. לעומת זאת, בספר של שאול שטנפורד, הוא כותב, היה שיעור בקבלה של חיים וולוז'ין, היה מלמד בישיבת וולוז'ין. אז אני שואל אתכם, איפה הייתה קבלה? אצל החסידות או אצל הליטאים? לדעתי זה בדיוק הפוך מה שאנשים חושבים. זה נכון שהחסידות עשתה המוניות מהקבלה, פופולריות. זה כמו היום, שיחה על ההשוואה, אני פוגש אנשים שהם למדו במרכז לחקר הקבלה ברמת גן, והם חושבים שהם מקובלים. והמקום לחקר הקבלה הוא נפוץ בכל מקום, מדונה, אסתר, כל מיני מקומות. אז רגע, אז הקבלה אצלם, או אצל אלה שלומדים בירושלים, בישיבת החיים והשלום? את זה חיים ושלום יגידו, מכון לחקר הקבלה? זה לא קבלה. מקובלי ליטא יגידו החסידות, יש בזה קצת מתובל בקבלה, אבל זה לא... זה לא זה. מה שאני מקווה לומר, שהתפיסה העממית שהשתלטה, כאילו שהקבלה נמצאת אצל החסידות, זה בדיוק הפוך. גדולי המקובלים הם בדיוק אצל חכמי ליטא במאה ה-19. יש מעט כותבים חסידיים על כתבי הארי ועל הפרשנות של כתבי הארי, כפי שכתבתי ולא עכשיו אדבר על זה יותר שם. בזמן המועט שנשאר לי, רציתי להגיד שני דברים, אני צריך להגיד את זה בקצרה, כי לפי החישוב שלי נשאר בדיוק 10 דקות. שני דברים, אני צריך להגיד את זה בקצרה. רק אני רוצה לסכם מה שאמרתי עד עכשיו. עד עכשיו, יש מחקר של קבלת ליטא, יש חוקרים שעסקו בזה, בתחילת המחקר על קבלת ליטא זה קצת נדחק הצידה לפי בועז גוס בגלל שזה לא נכנס טוב לנרטיב של אלה שחקרו את קבלת ליטא. דרך אגב, קרה אותו דבר בדיוק לקבלת ארצות ערב, שזה נדחק החוצה. מי מדבר על רב יהודה פתיה? מי אומר על רב שמעון, מדבר על שמעון אגסי? מי מדבר על רב שאול דווקא כהן? אלו היו גדולי עולם שחיו בראשית המאה ה-20, יוסף חיים מבגדד. אם גרשון שלום היה רוצה להכיר אותם, לא הייתה שום בעיה, חלקם גרו בירושלים. אבל פתאום הם לא קיימים. גדולי רב שלמה אליהו, אבא של רב מרדכי אליהו מנוח, גדולי עולם שכתבו דברים בהגות הקבלית, והם נדחקו הצידה לנרטיב הקבלי, כי זה לא כל כך התאים לחוקרי הקבלה לעסוק בתחומים הללו, כי הם לא היו מספיק enfant terrible, איזה מהפכנים שיעשו את זה מעניין. אז אנחנו סך הכל עכשיו גואלים את הטקסטים שהם היו קיימים כל הזמן, ואנשים שעוסקים בקבלה כולם מכירים אותם, ואין בזה איזשהו חידוש בכלל, רק שבעולם המחקר משום מה זה נדחק החוצה, ובגלל שהעולם החסידי, עם הריקוד, עם הכוונות, עם ההמוניות והפופולריזם שלו, שהם כל הזמן אומרים לכולם שהקבלה רק אצלנו, אנשים באמת חושבים שזה ככה. אז זה
זה דבר אחד שרציתי להגיד. דבר שני, הפטרון של האסכולה של קבלת ליטא, מאז ומה-18 והלאה, זה ודאי הגר"א. גם מי שקצת חולק על הגר"א בדברים מסוימים, לא יכול שלא להתייחס אליו. עוד שני דברים שאני רוצה להגיד לזה. הנושא של עיגולים ויושר, זה קצת הרבה להגיד בבת אחת, אז אולי נגיד רק בקצרה, ואולי לא מתוך הטקסט, בעמוד השני אצלכם מ-11 עד 18. מה זה עיגולים ויושר? למי שלא עוסק בקבלה. תחשבו לרגע, אני אגיד את זה במילים שלי, על אף שזה לא לגמרי לפי מה שכתוב פה, אני אגיד קצת במילים שלי. כשאתה חושב על בריאת העולם, אנחנו נמצאים על כדור הארץ. כדור הארץ נמצא בתוך מערכת סולארית של עוד כמה פלנטות, וטוענים שאולי יש עוד אחד חוץ מפלוטו שם שמצאו. איזה 9 פלנטות צפויים לשמש. ואנחנו נמצאים בשביל החלב, במילקי ווי, שיש, מי יודע, איזה מספר של מערכות סולריות של שמשות שם. ואנחנו נמצאים עם כאיזשהו אקספנס באיזה מרחב שהוא כל הזמן מתרחב לו מאז המפץ הגדול, איזה יקום שהוא נראה לנו אינסופי, על אף שלפי הפיזיקאים יש לו כנראה איזשהו סוף. מרחבים עצומים. איך אומר דוד המלך, כשארי שמך, מעשה אצבעותיך, מה האדם כי תחשבהו? מה אתה צריך את האבק הקטן הזה? איזה גרגיר קטן של אבק הכדור הארץ שיש לך את כל המרחבים הללו. זה נקרא תפיסה של עיגולים. עיגולים. יש מרחבים עצומים, ולא ברור מה החשיבות של האדם. מצד שני, מה זה האדם? האדם יש לו את היכולת של חשיבה. האדם הוא מחשב כל כך משוכלל שהוא מחשב שהוא חושב, שהוא מתכנת את עצמו, אוקיי? זה כמו פנטיום מיליון וחצי, פנטיום מיליון וחצי, זה מחשב שמתכנת את עצמו, יש רווחי נפש האדם, יש מחשבות לאדם, יש עולמות פנימיים בתוך האדם. בעצם הרבה יותר חשוב מאיזה כדור שמסתובב לו בחלל, אפילו אם זה רק שמש, זה נקרא תפיסה של יושר, אוקיי? זה פרדוקס. אתה יכול להסתכל על האדם כמרכז המציאות, אתה יכול להסתכל על האדם כגרגר של אבק, שבעצם בטל בתוך המציאות כמעט האינסופית של המרחב, עיגולים ויושר. זה היה רגל אחד. איך מפרשים את העיגולים של היושר בתוך משל הארי? יש על זה ויכוחים. עד זמן של הארי, כל הזמן דיברו על הספירות נאצלות זו מזו. יש אלוהים, יש את האדם, והספירות כן נאצלות זו מזו. בעשרה מאמרות נקרא העולם, וכך הייתה פרשנות עד זמן הארי. הארי אמר, זה לא בדיוק נכון. יש גם האצלה, מה שנקרא עיגולים, אבל יש גם, סליחה שאני אומר דברים שאולי אנשים לא מכירים, התלבשות. התלבשות הפרצופים. סליחה שאני לא יכול להסביר הכל ברגל אחד. אבל תזכרו את זה לפי שאני פירשתי בהתחלה. אפשר להסתכל על עומק האדם, ואדם הוא כמו סולם יעקב, שראשו מתחיל מן הארץ, רגל מן הארץ וראשו בשמיים, כן? שזה נקרא התלבשות מן האדם ועד העליונות. ויש גם כן אפשר להסתכל על מרחב האינסופי של הקוסמוס. עכשיו, אחד מהדברים המעניינים, וזה אחד מהדברים שטעתי, יש פרשנות אחידה בין הרבה מחכמי ליטא לנמשל הזה של עיגולים ויושר. ובלי להיכנס יותר מדי, אם מסתכלים גם בכתבים של רמח"ל, אמנם רמח"ל קודם, אבל אצל הגר"א מווילנה, אצל חיים וולוז'ין, אצל יצחק חבר, אצל מנחם מנדל משקלוב, אצל הרב קוק, כולם מפרשים שעיגולים זה הנהלה כללית של אלוהים על כל בני אדם, ויושר זה הנהגה הפרטית בעם ישראל. אני אביא לכם את המקורות לקרוא בעצמכם בזמן החופשי מ-11 עד 18. אחידות הפרשנות של הנמשל מראה שיש כאן אסכולה. זה לא אחד אמר ככה ואחד אמר ככה, יש פה אחידות של פרשנות הנמשל. דברים שלא נאמר לפני רמח"ל. אפילו אביבי טוען שמה שאמרו קבלי ליטא זה שונה מרמח"ל. הנה במאמר שלי על קבלת ליטא ועל פרשנות המשל נמשל בכתבי הארי בקבלת ג'ורנל נאמבר 3, מספר 3. אז זה שיש אחידות, פרשנות של הנמשל בין מקובלי ליטא, מראה שיש פה אסכולה, שהיא מתחילה מנהגה, ממשיכה בחיים וולוז'ין, ממשיכה במנחם מנדל משקלוב, ליצחק כהנה, יצחק חבר, רב קוק ורב חלף, ואני מראה בתוך מאמרי שאני כותב עכשיו, וגם מעט המקורות שיש לפניכם,
את האחידות של פרשנות הנמשל. דבר אחרון שאני רוצה להגיד, ובזה אני רוצה לסיים את הדיון על עיגולים ויושר, כי זה לא אולי מתאים לפורום הזה כרגע. דבר אחרון, ואני רוצה להטיל איזו פצצה קטנה, כי אי אפשר כנס או לא איזו פצצה. הרבה מן החוקרים אומרים, שמע, יש מקובלי ליטה. נכון, נכון. אבל יש את הילד השובב הזה שקוראים לו רב שומל יושיב, שהוא לא כל כך מתאים. הרי הוא היה נגד הליקוט הזה של הגר"א, סוד הצמצום, הוא אמר שזה בטח לא מהגר"א, הם כתבו על הנמשל. תקרא את הספרים שלו, דרשות עולם התורה, הקדמות ושערים, הוא מדבר רק על קבלת הארי, הוא לא מדבר על הנגוד וצמצום שלו כפשוטו, אין דבר כזה, הוא צמצום כפשוטו, הוא יושר לבב, הוא עמנו חייריקי, אותו דבר. אז איך אתה אחראי, מכניס אותו למקובל אליטה, שהוא חושב שאולי יש פה משל ונמשל. יש הרבה מה להגיד על זה, אבל אני רוצה להגיד שני דברים. א', זה לא מובן מאליו שרב שלמה אלישיב חשב שהצמצום הוא כפשוטו. אני תכף אני אוכיח את זה. דבר שני, גם רב שלמה אלישיב בהרבה מכתביו, במיוחד בספר הקדמות ושערים, הרבה מדבר על הנהגות של ההיסטוריה. ובזה הוא ממש לפי הקו הזה. תסתכלו ב-19 לדוגמה. סתם לדוגמה. בעניין הצמצום, כתב חיים וולוז'ין, וזהו, אני אומר את הדברים לאנשים שעוסקים קצת בתחום. בעניין הצמצום, כתב חיים וולוז'ין, ביאור מילת צמצום כאן, זה כמובן נפש החיים, אינו לשון סילוק והעתק ממקום למקום. אי אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא מצמצם את עצמו באופן מרחבי, להתכנס ולהתחבר עצמו על עצמו, כביכול להמציא מקום פנוי חס ושלום. כן, כאן מילת צמצום זה הסתר וכיסוי. זה לא שהאל זז לאיזשהו מקום, זה הסתר וכיסוי. דרך אגב, את בלטניה כתוב שזה העלמה. כתב הלשן בספר הקדמות ושערים, ואין הצמצום היעדר וריקני, אלא כוח המחשיך ומסתיר את האור. וכוח הגבולי הוא שורש לגוף ולכלי. אז רגע, זה צמצום כפשוטו. הבנתם? עוד משהו, הרב שלמה אלישיב. יש לו, זה נכון שהוא לפעמים, יש לו המון על הנהגות ההיסטוריה, מישהו כותב בספר, קורא בספר הקדמות ושערים, משהו כזה, הנהגת המקיפים מול הנהגת הפנימיים, שזה הנהגה הכללית, וכמו שעל עיגולים ויושר הוא כותב על המקיפים והפנימיים, יש לו המון המון דברים שהוא מדבר על הנהגות ההיסטוריה. זאת אומרת, זה אדם שהוא שייך, אם לא כולו, אז ראשו ורובו בתוך האסכולה הזאת של תורת הארי. ואני אסיים בעניין הזה. באמצע המאה ה-19 היה מפנה בתוך העולם הליטאי. יש מפנה של התרחקות מעיסוק בתורת הקבלה. מהרבה סיבות, כמו שהייתה התרחקות מהשכלה, וסגרו את ישיבת וולוז'ין בגלל זה, כמו שהייתה התרחקות מעיסוק בתנ"ך. היה פחד גם מעיסוק מקבלה. יש כאלה שהמשיכו בקו בכל אופן, כמו הרב קוק והרב חלב ורב שלמה אלישיב, אבל זה נכון, הייתה התרחקות. אלה שלמדו בדרך כלל למדו לא כל כך לפומבי לפני כולם, אבל היו גם כאלה שהצרו על כך. וכותב ב-20 רב שלמה אלישיב, ואני תמה מאוד על איזה חכמי הדור שאין להם ידיעה בזה, כלומר בקבלה כלל. איך יכולים להתאפק מבלי לעשות בחוכמת האמת שהיא פנימיות התורה? הוא מוזר בפניהם, עד שאינם יודעים מה שהיא מאומה. הוא בעצם קובל על חכמי ליטה שלא עוסקים בקבלה. כל ההתנצלות והתירוצים אינם מספקים כלל. אחר שאמרו בעירובין, לא בשמיימי, שאם בשמיימי אתה צריך לעלות אחריה, ואם היא מעבר לים אתה צריך לעבור אחריה, הוא פשוט שהכוונה על כל חלקי התורה כולה, שאין שום התנצלות לפתור מהם, כל אחד מחויב לעסוק בכל חלקיה וכל אחד לפי כוחו. ומה גם החלק הנסתר, אשר אחר כל רוממות מעלת קדושת התורה, מה אפשר להלב לחשב ולשכל להתבונן בגודל השבח והמעלה, עוסק באיזה חלק מחלקיה? הנה החלק הנסתר, היא עלתה על כולנה. אז הוא באמת, הוא קובל על כך שהרבה מחכמי ליטא התרחקו מלימוד הקבלה, ובאמת במאה ה-20 הדברים הגיעו עד למצב כזה שאיש היסטוריוני שבכלל תמהים ואומרים לי, כנס המקובלי ליטא? ספסטיש, מה זה הדבר הזה? ואני אומר לכם ש...
הקבלה, כאילו הגות הקבלה, אלה שכתבו בקבלה, יש יותר אצל הוגי ליטא מאשר בכותבי החסידות. תודה רבה, שלום.